שלום, אני יורם, בעלים של גיא בייק, אופניים חשמליים, בהרצליה, סוקולוב 32. אנחנו 4 שנים בענף האופניים, אנחנו יבואנים של אופניים, יש לו פה מגוון עצום, מחזיק אופניים מ7 יבואנים, כמעט ואין אופניים שמוכרים בשוק ואין פה. ומה שחשוב זה האיכות והשירות. בחנות יש לנו את כל האביזרים לאופניים חשמליים, כולל חולצות אפילו שאני מחזיק, רמקולים, אזעקות, מנעולים, קסדות, כיסאות לתינוק, לכל דבר יש מענה. בסמוך לחנות יש לנו את המעבדה, שנותנת את מלוא השירות לכל סוג של אופניים שירות. יש לי 2 טכנאים שעובדים ברצף, ומה שחשוב זה שהלקוח מגיע, הוא יוצא במהירות המרבית. מה שחשוב לי זה כלפי ההורים, זה לתת לילד אופניים שהן תקניות, לא מהירות ואיכותיות. כדי שיהיה ביטחון גם להורים וגם לילד. מבחינת איכות ומחיר, אין מתחרים. אני רוצה להזמין אתכם אליי לחנות, לראות את מגוון האופניים ואת האביזרים שיש לנו להציע לכם בגיא בייק, אופניים חשמליים ברחוב סוקולוב 32 בהרצליה.